כאילו, אופק, נכון, יש לי פה כזה, אופק, אתה רואה וידאו? רגע. נו, לא, בלט. מה? יש לי ככה. אתה רואה וידאו? כן, תסתכל שנייה. אתה רואה ברגל יש לי פצע כזה פה? כן. אז נכון, הפצע הזה, כשאתה מקפל את הרגל, זה נראה כמו פלסטר כזה. אתה מרגיש שזה כן. פלסטר. אני קורא לזה? בוא נסתכל קצת. לא בלט. אתה רוצה ככה? קצת למעלה. לא! לא, קצת למעלה. עוד קצת למעלה. וזהו. רועי, כמה זמן ככה להתארגן לבית ספר? קצת זמן. מה? 2 שניות. איזה 6 שניות. עוד סתם, 2 דקות. עם תחתונים. מה? אתה יודע. אתה שם מכנסיים, אתה שם גרביים, אתה שם חולצה, אתה שם נעליים, אתה שם תיק. לא, אני שם את זה. אני משהו לאכול. אני שם את זה באיזה 7. אני מתקן איזה 2 דקות, אני יוצא כזה מהר. תצא בך ב-20 ו... מה עד שזה נכנס לי? זה נתקע. שלום, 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 גיטה אלף, שלום לגנינת הגן. שלום, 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 גיטה אלף. מה זה היה? שלום, שלום, שלום כיתה א', שלום לכלבה ושלום לזונה. היי. יאללה, איפה זה? וואי, זה לא לי. עוד מעט אני אפיל את הפנדה שהוא עומד על הידיים, אני עוד מעט אני אפיל אותו. ויש לו כזה את הזנב שלו, זה כמו בולבול כזה. להביא את הדבר, לא? שלום, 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 גיטה אלף, שלום לגנינת הגן. לך המוראי. יש! לא פליז, תעבוד. יש. בבקשה, אל תעבוד, לא לעבוד. יפה מאוד. איך עומד לך לעזאזל? אבל עכשיו הוא ייתקע, תסתכל. אל תיתקע, יאללה, תיתקע. סתם. תיתקע. תעבוד. הנה אופק, עכשיו גם לי זה נתקע. אתה רואה?